יש לכולם כאן תודה איתו לברוכים הבאים לאולד סלנדרמן, איזה כיף עם אחותי, עדין, תגידי היוש. היוש. ואני כאילו החלטתי למסקנה שאני כבר לא פחדן, אז אני עומד להמשיך. נכון עדי, אני כבר לא פחדן? נכון בן, אני מקווה שאתה לא מפחד יותר ממפלצות או משהו כזה. נכון. נכון. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? או איזה דלת עדי, הצלנו. איזה דלת? לא יודע. למה אי אפשר לקפוץ במשחק? זה לא פתק. בוא נלך זה. קח. יאללה. אוקיי, מה זה פה? כאן, זה מכונית. זה מכונית! תגידי עוד פעם שזה מכונית. זה מכונית! נכון, צודקת. 6 פחות 1. כמה זה 6 פחות 1? זה 4. לא, 5. לא, 4. 4. 5. נכון, 5. מצאנו! אז לך 5 דקים. 6 פחות 2 זה 4. נכון. אמא די, מה זה? אוקיי, לבוא לפה, נכון? או, איך מצאנו? בובי. מה זה 3? עדי מצאתי 3, מצאנו 3. מה זה 3? 3 מכוניות. יופי. איזה כיף לנו. ומה המכוניות עושות, תגיד לי? צריך למצוא 6. רוץ לפה. אמא די. תראה איך אפשר. או, מצאנו עוד אחד. יופי. 4. אמא, אני מת. עוד פעם. היה נשאר לך עוד 2 דקים לקחת. וחוזרים לבית כנסת. איזה בית כנסת, אלוהים ישמור. זה בית כנסת. כמה דקים נשאר לך לקחת? עוד לא לקחתי אחד, הנה זה אחד. 3, זום, דלת תפתחי. את רואה? נפתחה, כי אמרתי זום, דלת תפתחי. 6 פחות 1. 6 פחות 1? זה 5, נשאר לך עוד 5. נשאר לי עוד 5? כן. בטוחה? מה זה פה? הנה, מצאתי. אוקיי, 2, יש לי 2, כמה נשאר לי? 4. נשאר לי עוד 4? כן. חכמה. אוקיי, פה יש 3. לא, אין פה 3 עכשיו. כן? לעלות. הנה, מצאתי. פחות 3 נוסח. 3. נשאר לך עוד 3, עדי, 3. 2. נשאר לך עוד 2. כל הכבוד. 2 זה קטן כל כך. שקט עדי. יאללה. אל תדאג, אתה לא תמות. אני אמות. די להרביץ לי. די. יאללה, לך. לפה. אימא'לה, מה זה אסון במסך? היינו שמה. אוקיי, לפה. כן, לפה. כן. אחר כך תפנה... לא, עכשיו תפנה לאן שאתה רוצה. אימא'לה, ראיתי מישהו רץ. אני לא ראיתי שום דבר. אני כן. עדי, לא, אל תחזיק את הרובה הזה. אני ארג מי שיש כאן. תרגיעי כל מי שיש כאן. כן. תמותי. את לא יכולה כי יש לך אור. בניני, לרוץ. זה בן. לא, את בטוחה? כן, הוא נראה כמו בן. אין לי לאן ללכת. או שיש לי. לרוץ. אתה יודע שמפלטת היא לפעמים בת. אימא'לה, עדי, אימא'לה, די. לכי מכאן. מפלצת מטורללת. אימא'לה, לרוץ לפה, לרוץ בלי שהיא תהרוג אותי. איפה יש? ראיתי? לא ראיתי. לא, תמותי. לרוץ לפה. איפה היא? הנה, היא מסכנה, לא יכולה להגיע אליי. היא רחוקה מדי, נו! למה? זה מזל, עדי. היא נעלמה. היא נעלמה. סוף. לרדת. לפה. לא, לפה זה לא טוב. אז לפה. עדי, איפה את? אני כאן. בואי לפה. אפשר לעמוד, לא לשבת בן, לא נוח לי. טוב, תאמין, אבל... פה את עמדי. די, אימא'לה. עדי, תדברי אליי. מה בן? תגידי לי אם את חיה. אני חיה בן. באמת? כן.
איזה יופי. יופי. אימא'לה, חייב לי רק עוד 2, נו, רק עוד 2. נו, תחפש בן. זה קשה, עדי. מה, עדי, בואי לפה. נו, רגע, אני אתן לך. אחותי הלכה. לרוץ. לא הייתי שם, צריך לצד השני. אימא'לה. עדי, מהר. בואי, הסגרי את הדלת. הסגרי. בואי, מהר. קומי כבר. היא איטית. אני כאן, בן. לא את. אוקיי, פה, מה זה פה? שירותים לא. לא הולכים לשירותים. היינו שמה, נראה לי. אוקיי, לפה. עדי, למה את לא יושבת לידי? אני יושבת לידיך. מה זה, עדי? עדי, משהו פוגע בי. מה זה מה? די, תפסתי אותך. בן, זה בן, לא בת. אז תפסתי אותך. מה זה משנה? אם הוא מפחיד אז הוא בת. הוא בורח. למה הוא ברח? לא, הוא חזר. מה זה? זה חצוף. לא יודע מה זה. פשוט לרוץ. לפה. מה זה? איפה? הנה. אוקיי. לרוץ. לשם. שם הייתי. לשם. הדלת פה. סגורה. הנה הוא. לרוץ. לפה. הנה. מה זה המקום הזה? לא היינו פה, עדי. עדי, בואי לפה. עדי, אל תראי עם הרובה, בואי לפה. לא היינו פה. מה עכשיו? הנה הוא. עדי, תגידי לו קישטה. הנה, קישטה, את רואה? הוא מקשיב לך. תגידי עוד פעם. קישטה. לא, הוא לא מקשיב לך עכשיו. למה הוא לא מקשיב לך עכשיו? כי הוא לא שומע אותך, בן. הוא כן. הנה הוא. מסכן. אוקיי, לרוץ, לברוח. איפה יש עוד? תורי. בני. מה? בני. מה? אתה יכול להפסיק לפחד. לא, אני לא יכול להפסיק לפחד. אז לא נחליט שאני צריכה לפחד. אבל את לא פוחדת. כי אני לא פחדנית. צריכה להיות פחדנית. פוחדת מבטמן, אבל את לא פוחדת מזה? בטמן? אני פוחדת מג'וקר. ברור. די, לרוץ לעשות פה מעגל. הנה איזה יופי.